אז את עם אחרי ניתוח? בטח, אחרי ניתוח עם פלטינות, שבר המרפק שלי התרסקה. מה זה, תאונת אופנוע? כן. אוקיי. המרפק התרסקה, ואז עשו לי ניתוח במרפק, בהרדמה כללית, 6 שעות. לפני כמה זמן זה היה? חודש. חודש. ומאז את לוקחת תרופות? רק אופטלגין בשתייה, וזה גם בקושי עוזר, וזה ממש 10 דקות, אני לא מרגישה כמעט כלום. אוקיי. בהתחלה הכאב היה 10, כמה זה עכשיו? היה 30. עכשיו זה אולי 2, ממש, כאילו אני מרגישה אולי רק קצת את הסביבה, זהו. אוקיי, אז איפה היה יותר טוב? שזה כאן או שזה כאן? פה, אז בואי נזיז את זה חזרה. אוי, זה מעולה. זה פה זה היה. איזה הבדל. כן. אוקיי. טוב, אז תודה על העדות.